בוקר טוב, איזה כיף. שומעים, נכון? שומעים. כתבתי, אני מתרגש. בוקר טוב, אורחים, משתתפי התוכנית, הקריאה האקדמית אונו, צוות רואים רחוק, יש את המכובדיי כולם. לשמחתי בחיים עדיין יש פעם ראשונה. והנה אני מוצא עצמי בפעם הראשונה עומד בפני קהל מכובד ומברך לפתיחת יום עיון בנושאים אקדמיים ומחקריים סביב תוכנית רואים רחוק ורואי העשור. מי פילל שזה מה שאני אעשה, אז יש פעם ראשונה. לי יש מערכת יחסים מעט מורכבת עם עולם המחקר האקדמי. לפני שהכל התחיל, ממש בתחילת הדרך, ניהלתי קרן שהוקמה במטרה לבנות מודל חיים חדש לאנשים עם אוטיזם. והפעילות הראשונה בינואר 2012 הייתה מפגש חוקרים בין 3 ימים בצפת. בכנס לקחו חלק כ-70 חוקרים מהארץ ומהעולם, ומטרתו לדון בשאלות המחקר אותן יש לחקור בתחום האוטיזם, בדגש על מחקרים יישומיים. אני, שלא הגעתי מהעולם האקדמי, התרשמתי מאוד מהאנשים, מהידע הרב, מהיכולות האינטלקטואליות, אבל באותה עת גם נחשפתי לפער המאוד גדול בין המחקר האקדמי ומניעיו ובין המחקר היישומי ומטרותיו. התוצאה החשובה מאותו כנס הייתה רצף מעשים ואירועים שהוביל לחיבור עם ליאורה, לשותפות עם אונו, למפגש עם אפרת ולהקמת רואים רחוק. אז יש תוצאות למחקר. וכך, בשותפות מופלאה עם הקריה האקדמית אונו, יצאנו לדרך. ביולי 2013 נפתח קורס הפיענוח הראשון עם 12 חניכים וחניכות. היום מתקיים הקורס ה-23 של התוכנית, קורס נדב לתכנות ומדענות עם 26 חניכים וחניכות. ברגע זה נמצאים בצבא ב-27 יחידות שונות, מצפת בצפון ועד אשקלון בדרום, בהן משרתים 146 חיילים ומתנדבים, ובסוף יולי התקיים יום גיוס לקורס ה-22 של התוכנית, וביניהם התגייס החייל ה-300 של רואים רחוק. אכן, כבר מתחילת הדרך אפרת ביקשה שנקיים מחקר סביב התוכנית. לא בקלות הסכמנו. חוויה שלי מצפת, כן? והצבנו תנאים והקמנו ועדה שנועדה לוודא שכל המחקרים סביב התוכנית יהיו יישומיים ויתרמו ישירות לתוכנית עצמה, ולאפשר לנו לדייק את העשייה. והכיוון המרכזי שנתן עדיפות לנשות הסגל המקצועי של התוכנית לבצע מחקרים סביב התוכנית ולהתקדם מקצועית ואקדמית ולתת מענה לשאלה יישומית, האם אנחנו פועלים נכון. וכאן ההזדמנות להודות לאפרת על העקשנות, זה מחיאות כפיים, מה שרמי אמר. והערכה עמוקה ליעל, דוברת, גיל ורונית, שהעבודות שלהן ועשייתן יוצגו פה היום. ולא פחות חשוב לחברי הצוות ומשתתפי התוכנית על העבודה וההשקעה וההשתתפות במחקרים. תודו לי, אני ראיתי את כל השעות שמבלים בשאלונים ובשאלות, וזה הרבה הרבה השקעה. אבל קיימת הוכחה נוספת שאנחנו עושים משהו נכון, וזה בא לידי ביטוי בסגל התוכנית. שנשות ואנשי הצוות, מהאיתור והמיון, דרך הסגל בקורס ועד המלוות בצבא ובעבודה, צוות האלף, המדריכות, המתנדבים שלנו וצוות ההנהלה, שנותנים את הלב והנשמה כדי שכל משתתף יקבל את ההזדמנות לממש את היכולות שלו ובכך יתרום לעצמו ולחברה. ופה תודה על הסגל הגדול של רואים רחוק. אך לא רק זה, אולי הוכחה נוספת היא העובדה שמעל 70 מבוגרי התוכנית, ביניהם מצטרפים חדשים במסלול ישיר לעבודה, נמצאים יחד איתנו במקומות עבודה ובארגונים המובילים בארץ. מרכבת ישראל שיושבים פה, מחיאות כפיים. מערכת הביטחון, רשות מקרקעי ישראל, שגם יושבים פה איתנו, אינטל, אורבוטק, מייקרוסופט, אלביט, רפאל, סולאר אג', ג'וגנו, M4,
ואני חייב להגיד שאני מאוד נהנה לא לזכור את כולם, כי זה מוכיח שאנחנו עושים משהו נכון, אבל מעל 70 מהבוגרים של התוכנית עובדים במקומות עבודה, מקבלים שכר, ולדעתי אפילו משלמים מיסים, שזה... אבל ההוכחה החותכת הנוספת הנה אתם הקהל היושב כאן, שחלקו אם לא רובו אינו משתתפים ושותפים לתוכנית. משפחת רואים רחוק, חיילים ומפקדים, מנהלים ועמיתים, אנשי צוות ומתנדבים, משפחות שבאו הנה היום לקחת חלק ביום העיון שכולו עוסק ברואים רחוק, שלכולנו התוכנית שינתה את החיים. בהזדמנות זאת אני מבקש להודות לכל מארגני האירוע ולאחל לכולנו יום מענה, מעניין, מרתק ומלמד, ולכם המרצים והמרצות והחוקרים בהצלחה, אל תחששו, אתם במגרש ביתי.